נתתי לדבר על התקף אסתמה בילדים, די דומה הרעיון להתקף אסתמה במבוגרים, רק קצת שינויים במינונים, קצת שינויים במדדים, שהרי ילד הוא יותר טכיקרדי באופן תקין ממבוגר, ילד יהיה לנשם יותר מהר ממבוגר, בהתאם לזה יהיו התאמות, אבל הקונספט, הרעיון, המראה הכללי של הפרוטוקול, החלוקה להתקף קל בינוני קשה, החוסר שיפור ומה עושים, הרעיונות של הדברים אותו דבר כמו מבוגרים. אז ילד בהתקף אסתמה, התקף אסתמה מחלה שבה יש יצירות של דרכי הנשימה, לפעמים והרבה פעמים היא אלרגית גם, אלרג'יק אסתמה, מתבטאת בהתקפים של קוצר נשימה, בדרך כלל מטופלת במשאפים, סטרואידים, מרחיבי סימפונות כמו בטא 2, ולפעמים משתמשים גם באינלציות עם היפרטרופיום ברומית, כלומר אירובן, כלומר אנטיכוניאנים כאלה, שבה הרבה פעמים המטרה לשפר את המטופל ולהחריב את הסימפונות. היא יכולה להיות עד כדי כך קשה שהמטופל יצטרך טובוס, היא יכולה להצטרך אדרנלין, היא יכולה להצטרך סטרואידים כמו סולמדרול ואינלציות. אינלציות הם בסיס הטיפול, בסיס הטיפול ואולי הדבר העיקרי בטיפול בהתקף אסתמה, אבל כמובן כשהולכים יותר ויותר קשה מצטרף האדרנלין למשל, המגנזיום למשל, סולמדרול שזה הסטרואידים, אתם רואים כבר משלב מוקדם, כבר בהתקף קף בקל ביוני שוקלים לתת סטרואידים. אז אנחנו חושבים על ילד בהתקף אסתמה, מתקשה לנשום, מצפצף, צפצופים אינספירטוריים, אקספירטוריים, אנחנו רואים אותו פתח פנאי, בדרך כלל בלי איזה חום משהו, אבל יכול להיות ברונכיטיס שתחמיר את זה. הילד ידוע על אסתמה, יש אולי רקע אטופי במשפחה של אטופיק דרמטיטיס, אסתמה של האור, או אלרג'יק ריניטיס, כלומר נזלת אלרגית, או אסתמה, דברים כאלה. ואנחנו יכולים להעריך כמה מטופל קשה, אם היה לו בשפוזים בעבר, צריך דרנין בעבר, צריך הנשמה בעבר, היה ב-ICU בעבר, שגילינו כמה מטופל עם רקע קשה. אנחנו חושבים ילד על התקף אסתמה. אז פרוטוקול ABC, חושב מטופל, עטיף להושיב אותו, תן חמצן, מעל 94 אנחנו רוצים לשמור אותו, זה אחוז סטורציה, שקול עירוי, וערכת חומרת ההתקף, האם קל, בינוני או קשה, ואיך אנחנו יודעים מה חומרת ההתקף, לפי כמות נשימות, לפי הדופק, לפי איך הוא נראה, לפי רטרקציות, לפי סטורציה, זה יעיד לנו מה המצב של המטופל, והנה אתם יכולים לראות איך זה מוגדר, התקף קל, דרך כלל קוצר נשימה קל, הוא משלים משפטים, הנשימות מתחת ל-40 בדקה, אין שימוש בשביל העזר סטורציה 92, יש צפצופים מפישתיים, הוא משלים משפטים בלי בעיות. התקף קשה, קוצר נשימה גם במנוחה, קצב נשימות מעל 40, סטורציה מתחת ל-92, דופק מעל 140, יש שימוש ברטרקציות ציליות, אקספיריו מוערך, צפצופים והמטופל מתקשה להשלים משפטים. חשד להפסקה נשימה מאיימת, מה שנקרא, האם מטופל באי ספיקה נשימתית, המטופל כבר מתעייף, וזה המילת המפתח, הוא מתעייף. הוא נראה שהוא לא נשם נגיד מהר, אבל זה לא כי הוא לא נשם מהר, זה פשוט כי הוא מתעייף כבר. שזה אומר התהדרות במצב של המטופל. המטופל מאופל קרה, אג'יטטיבי, תשוש, הקושי מצליח לנשום, שהוא מתעייף כבר, הסטורציה מתחת ל-90, מן הסתם לא משהו משפטים. חזה שקט באופן פרדוקסלי. פרדוקסלי, אנחנו פשוט לא מצליחים לשמוע כניסה ויציאה כי הוא פשוט בקושי נשם. זה המצב מסוכן. גורמי סיכון, אתם רואים מה? שהוא היה ב-ICU בזמן האחרון, שהוא הושפט בזמן האחרון, שהוא משתמש המון במשאף בזמן האחרון, מבקר במון על רד בגלל זה, זה מכשיל אותנו להתקף קשה. אז חילקנו מה המצב, קל בינוני, קשה או מאיים לספיקה נשימתית. במצב קל שוב פעם, בכולם אתם תראו אינלציה, זה בסיס הטיפול. אינלציה של ונטולין ואירובן, ואתם רואים את המינונים, 0.15 מיליון לקילו, עד 5 מיליגרם, כמו המינון מקסימלי מבוגרים, ואירובן עד 20 קילו, הם קולים 0.25, מעל 20 קילו, 0.5. עד 3 מנות בהפרש של 20 ונטולין, היא אפשר להכניס דרך הטובוס, 2.5 מיליון בשתי סלעין, לתוך הטובוס. בהתקף קשה באירובן עד 3 מנות, בהתקף קל, מנחת בעמית, לשלב עם ונטולין כמובן אפשר. טוב, אם אנחנו בהתקף קל נתנו את האינלציה, שקלנו לתת סולמדרול דרך הווריד, במינון של 2 מיליגרם לקילו עד מנה של מבוגר, עד 125 מיליגרם, אם לא חל שיפור, אנחנו נותנים עוד אינלציה של ונטולין, ונותנים סולמדרול אם עוד לא ניתן. הסולמדרול זה מנה חד פעמית. מטופל בהתקף קשה, יותר מ-40 נשימה שבדקה, דופק שלו עולה מעל 140, סטורציה
יורדת מתחת ל-92, הוא מתקשה להשלים משפטים, הוא משתמש ברטרקציות. טוב, אז מטפלים בו גם אינלציות, כמו שאמרנו, סולומדרול 125 נותנים, ושוקלים אדרנלין סאבקוטן. המינון של אדרנלין הוא 0.01 מיליגרם לקילו, בין IM, בין סאבקוטן עד 0.4 מיליגרם. במבוגרים זה 0.3 לסאבקוטן, 0.5 IM. פה אתם רואים שזה מגיע עד בערך אמצע בין 0.3-0.4, אבל המינון IM וסאבקוטן הוא אותו דבר, האם חל שיפור, אם לא, תן אלציות חוזרות ושקול מגנזיום, שזה 25-50 מיליגרם לקילו, עד 2 גרם, שזה המינון במבוגר 2 גרם. מסליפים תוך 10 דקות, אבל אם לחץ דם סיסטולי נמוך מהגבול התחתון המתאים לגיל, נגיד 70 ועוד גיל כפול 2, אז נמנעים, כי מגנזיום יכול להוריד את הלחץ דם, הוא מרפא שרירים, יכול להרפות שריר כלי דם, והכל. אם מטופל בספיקה נשימתית, אינלציות, עדיין אינלציות, סולומדרול דרך הבריד, אדרנלין פעם IM, הוא נספר יותר מהר, מגנזיום סולפט, כמו שאמרנו בנתיב האלה, האם חל שיפור, אם לא, תשקול לניהול מתקדם של נתיב אוויר, טובוס, סלמי וכאלה, אם הוא משתפר מעולה, בזמן בדרך אפשר לתת לו גם עירוי של סליין, יפה, יפה. פה הם מדברים לדבר עליו, האם מה התדירות של ההתקפים, האם תוכל להזכיר לטיפולים סטרואידים, האם יש פזים, אוקיי, גורמי סיכון דיברנו, לצורך בהנשמה, למצב קשה, חדל טיפול נמרץ, אשפוז, ביקור תחוף במיון, יותר משתי מחלי ונטולין בחודש. טוב, אז זה היה ילד בהתקף של אסתמה. ראינו איך ניגשנו אליו, נתנו חומצן, נושבנו, חילקנו אותו לסוג ההתקף, טיפלנו תמיד באינלציות, סולומדרול כמעט תמיד, אדרנלין נכנס באמצע, ומגנזיום יותר לקראת הסוף, ראינו מה עושים אם הוא לא משתפר בכל מצב, מתי חושדים על טובוס, ומה עושים בדרך, שכמובן מנטרים אותו. אז זה הפרוטוקול להתקף אסתמה בילדים מאוד דומה לבוגרים, קצת שינויים בנינים, קצת שינויים בזה, די דומה. תודה רבה לכם, משתגעים מהעוד סחוק של לכתוב, תודה למעלה על עודן 24, 24 של אלס, וזה הכל.